בסתא דשמיא אנחנו נדבר, אם ירצה השם, היום בעניין של ראש השנה, אבל בירוש סתירה אחת בעניין של גילוי מלכותו ויום הדין. יש לנו שתי בחינות בראש השנה שלכאורה הם סותרים זה את זה. מצד אחד העניין של גילוי מלכותו, שאנחנו מבקשים ומתפללים על גילוי המלכות שלו בעולם הזה, שהרי מצד מציאותו יתברך, מה ייתן לך אדם? מה אנחנו יכולים להוסיף? שום דבר, אלא רק מבחינת הגילוי. מבחינת הגילוי, כן יש מקום לאדם להוסיף ולהשלים אשר ברא אלוהים לעשות. אבל מצד מציאותו יתברך, ובוודאי לא דברים על עצמותו יתברך, אי אפשר לגרוע או להוסיף. אם תצדק, מה תיתן לו? אם אדם נעשה צדיק ועושה תורה ומצוות וכו', הוא לא יכול להוסיף שום דבר בעצם. ואם, גם אם אדם יעשה עבירה, הוא לא יכול לגרוע שום דבר. אמנם בכבוד של קודשא בריך הוא, יש חילול השם, וכנגדו יש קידוש השם. יש הכבוד להגדיל את התגדל והתקדש את השם שלו. כלומר, לא הוא, אלא הגילוי שלו, שמו יתברך. זה נקרא הכבוד. אז מצד אחד, כבר למדנו כמה פעמים, גם במראה חוכמה וגם בדרך השם וכולי, על עניין של עיקר התפילה ועיקר העבודה של ראש השנה, להמליך את המלך. ומצד שני, אנחנו צריכים להבין מאיפה בא המושג הזה של יום הדין. בתורה בעצמה, כמו שהזכרנו, לא כתוב רק יום תרועה. לא כתוב שום דבר אחר חוץ מיום תרועה. אז מאיפה באמת רבותינו, כבר מהגמרא, ואחר כך הרמב״ם והראשונים אחריו, כולם מדברים על עניין של יום הדין. צריך להבין בעצם מה המושג הזה של הדין שנעשה בראש השנה. וכי הקב"ה לא דן את האדם כל יום, וכל רגע הוא יודע, ובשביל מה צריך לדון אותו? הרי הכל צפוי לפניו. הכל צפוי והרשות נתונה, והוא יודע את מספר כוליכם, ויודע את בוחן כליות בלב. למה יש שום אחד מיוחד? אז גם הדין ההוא הוא מיוחד, הוא לא כמו הדין של דינו לבוקר דינו, זה לא כמו הדין של כל בוקר, אלא זה דין מיוחד. אז קודם כל המקור של העניין דווקא של יום הדין, כמו שהזכרנו, זה רב קרוספדאי. הרב קרוספדאי הזה, שהוא לא מוכר כל כך בש"ס, והוא מוכר יותר בשלושה ספרים האלה שנפתחים בראש השנה. אז בקטע הראשון בדף ט' זין ראש השנה אמר רב קרוספדאי, אמר רב יוחנן, אני רק חוזר על דברים שידועים כבר, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של רשעים גמורים, אחד של צדיקים גמורים, ואחד של בינוניים, צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאטה לחיים. רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה, בינוניים תלויים ועומדים בראש השנה ועד יום הכיפורים. כולם מכירים את הגמרא הזאת, והיא הבסיס בעצם, מצד אחד אני אומר, לבלבול שיצא מעניין של ראש השנה שהיום, ראש השנה, זה גם נקרא יום נורא, וגם תקנו סליחות, וגם מקשרים את זה לעלייתו של משה רבנו אחר חטא העגל בראש חודש אלול, והשלושים יום, ועד עוד 10 ימים, עד יום כיפור, סלחתי כדבריך. כי לכל העם בשגגה. אז נשארנו באטמוספירה הזאת של יום הדין. אבל זה טעות. אני רוצה להסביר, לא רק פעם, אבל כמה שנים אנחנו מסבירים, אלא אין בית המדרש בלא חידוש, ודאי אני רוצה לחדד בעצם למה בכל זאת נקרא העניין הזה יום הדין. מה הקשר הזה עם עניין של יום הדין? אז במאמר החוכמה של הרמח"ל, שמדבר על הדין קודם כל, אחר כך נדבר על המלכות. נתחיל עם ההתחלה, דנו, מה להבין בדין הזה? מה הקב"ה באמת מגלה? הנה אדם נידון תחילה על פי מעשיו. בשביל מה? מה הצורך? בשביל להעניש? בשביל להזכיר? לתת לו ברכה, לתת לו הצלחה, לתת לו ישועה? או חג שלום לגזור עליו מיטה? לא, אלא למנות בצדיקים.
למנות, הכוונה להיות נמנע, דיינו להיות כתוב בספר הצדיקים או ברשעים, וזה הוא נקרא ממש ספר החיים. כלומר, מה זה ספר הצדיקים? זה ספר החיים. מה זה ספר הרשעים? זה ספר המתים. דיינו הנקבע בין הצדיקים. זה שנקבע, שכמו קובע אותו בדרך נפלאה, שאנחנו אפילו לא מבינים בעצם מהו החשבון הזה. למה גם הרמב״ם, שבעצם הוא הראשון שאמר ששוקלים, זה לשון הרמב״ם, שבעצם ששוקלים את המעשים של האדם, הרמב״ן דחה אותו בדרוש שלו, בדרשה שלו בראש השנה, זה לשון של הרמב״ן, והרמב״ם זל כתב בלכות תשובה כלשון הזה, כשם ששוקלים אבונות האדם וזכויותיו בשעת מיטתו, כך שוקלים אבונותיו כל אחד ואחד מבאי העולם עם זכויותיו ביום טוב של ראש השנה. וכך כתב עוד הברייתא, ששלוש כיתות הן ליום הדין, מה שקראנו עכשיו שלוש כיתות, עם הדין הזה של ראש השנה, ונראה מדבריו שלא דקדק בכך. פלא פלאות, הרמב"ן אומר על הרמב"ן שהוא לא דקדק. מה לא דקדק? מה לא דקדק הרמב"ן? הרי הרמב"ן גם כן, ואין אף אחד שיודע את המשקל הזה. כלומר, שאפשר שגיד שהקבוח עכשיו מונה, כמה מצוות עשית? מהמצוות, איך זה הולך? מהעבירות, טוב, אז בינוני, זה הולך ככה. לא, למה יש עבירה שיכולה לשקול מאתונה, ומאתונות, ויש מצווה שעולה גרם אחד. צ'יק צ'ק, כן? זה גרם אחד. אז מיליון מצוות זה מיליון גרם. אז עבירה אחת היא כנגד כל המצוות. ולכן הרמב״ם, בעצמו אומר, ואין מי שיודע את המשקל הזה. כלומר, זה לא מאזניים רגילים. וגם המצווה, אף אחד לא יודע את השיעור שלה. רק הוא יתעלה שמו, הוא יודע את השיעור, שכל מצווה, אם במסירות נפש או לא. ולכן גם הרמב״ם, אז איך שוקלים? איך שוקלים את האדם? אז זה לא בגלל שעשית צדקה ועשית מצווה, ואפילו קמת בחצות, אבל אם אתה משקר ואם אתה אומר לשון הרע, אז מה זה תיקון חצות שלך ומה זה התפילה שלך? ואם אתה מרמת בני האדם, אז מה זה כל העבודה שלך? זאת אומרת, שאין אף אחד יודע בעצם את השיעור הזה של המאזניים האלה. ולכן בעצם, מה שכתב, ששוקלים, זה לא כתוב בגמרא, זה חידוש של הרמב״ם, ששוקלים את המצוות. שוקלים ביום המוות, כן, אבל אותו דבר, בכל שנה שוקלים את המעשים של האדם. ונראה לנו דעתי שזה המקור. שהרמב״ן אומר שלא דייק בזה, הכוונה שאפשר, אילו להסתפינה הייתי אומר שזה מקור הטעות של ההבנה של הדין של ראש השנה. מקום למדנו לראש השנה שהוא יום הדין לכל עניינים שבעולם, אני קורא לא בדף אלא ברמב״ן, בדרוש שלו, בדרשה שלו של ראש השנה. ויש לשאול, איך פסק רב קוספדאי, כן? פסק דין גדול ועמוק כזה שראיש את העולם כולו וכל הרזים תלויים בו. לומר שצדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לחיים, צדיקים גמורים, כן? אז מה גמורים? הכוונה יש לו 60, נגיד 51 אחוז, ויש לו 49 של טוב ו-49 של עבירות, כן? של אחוז. אז זה צדיק גמור. אם יש לו יותר, מה זה יותר? מה זה הרוב? מה זה נקרא? רוב מוחלט, 60 אחוז, מה? 51 אחוז. איך הוא יכול לומר דבר כזה? צדיקים גמורים נכתבים ונכתבים לחיים וכל הרשעים מתים? אומר הרב, וכי כל הצדיקים נשארים חיים באותה שנה? וכי כל הרשעים מתים באותה שנה? הרי אם הוא רשע, צריך למות. ולמה רשעים לא מתים? אז ודאי שיש הרבה, כמו שאמרנו, הרבה תירוצים לזה. אפשר להגיד שהקב"ה נותן לו את העולם הזה, אז מה גוזר? אם נותן את העולם, אז אם הוא חי, אז אתה חייב לומר שמדובר בחיים אחרים, מסוג אחר.
ויש צדיקים שמתים באותה שנה. אז אם כן, איך יכול להיות שצדיק מת צריך להיות רשע כדי שימות? הרי אתה אומר בעצמך שספר הרשעים זה ספר המתים. אלא כמו שהזכרנו, והרמב"ם ממשיך, ולמי כל חמדת העולם הזה? אלא לרשעים. כל התאוות וכל העושר, מי? זה הצדיקים שהם עשירים, שהם נשיאים, שהם גדולים, לא, זה הרשעים שיש להם. למי הצלחות של העולם הזה? למי שייכים הצלחות? זה דווקא לרשעים, הם המצליחים, והם לא מתים. אז אם כן, אתה חייב לומר, אמר לי ג'יקטילה בשערי אורה, הוא אומר, לקח אומץ עוד יותר גדול מהרמב"ן. וכמה מגדול לחכמי הדורות הללו נשתפשו בפירוש ידיעת החיים שאנחנו שואלים בראש השנה ועד עם הכיפורים. וכמה גדולים מחכמי הדורות, כלומר לא מדובר באנשים קטנים שטעו. גדולי הדור שטעו בעניין הזה שלכם, כבר דיברנו הרבה פעמים על זה, אבל בכל זאת זה צריך להזכיר את זה שיש כאן טעות גדולה בעניין של המושג של החיים בלשון שלו, של אמרי ג'יקטילה. וכמה מגדולי חכמי הדורות נשתפשו בפירוש ידיעת החיים שאנו שואלים בראש השנה ואנו כיפורים, זוכרנו לחיים? ולא מצאו ידיהם ורגליהם והוצלחו לכמה פירושים דחוקים. דחקו את עצמם כדי לתת תשובה, החשע הזה לומד, בגלל שיש לו עוד זה תיקון או... לא מצאו ידיהם ורגליהם והוצלחו לכמה פירושים דחוקים. והעיקר הוא שאנו מתפללים בראש השנה וכיפורים שנזכה להיות טהורים בתאומת חטאותינו, ולהיות ניקטה בספר הצדיקים בעולם החיים שהוא העולם הבא. במילים אחרות, בעצם מה שאנחנו מזכירים ומתפללים בראש השנה, זה לא על החיים האלה, הכוונה שפרנסה טובה, כמו שאנו עושים כולנו, כן? פתיעת הפרנסה ובקשה לחתונה, בקשה ל... לא יודע, לילדים. אז כל אחד יש לו רשימה גדולה בראש השנה, כאילו זה יום שהכספומט פתוח והשערים פתוחים, אז תבקש. אדוני, אתה עושה את הכל חוץ עם מה שצריך לעשות. להמליך את המלך, ואתה בא לבקש את מה? אז בכל זאת, הרב קוספדאי הזה, העצום, כן? בכל זאת, זה רעש גדול הוא עשה. אמר, האמת זה רבי יוחנן, אמר, קוספדאי, הוא שגילה. כנראה שרבי יוחנן הוא לא רצה לדבר על זה. אבל רב קוספדאי, שהוא לא מוכר בכלל בש"ס, פתאום הוא הוציא פצצה. שלושה ספרים פתוחים בראש השנה. מה זה הספרים האלה? נחזור לענייננו במאמר החוכמה, עכשיו בדפים, כן? במאמר החוכמה, רמח"ל הוא מיד אומר, בתחילה נידון האדם על פי מעשיו. כלומר, בשביל מה? הרי כבר הוא יודע אותך. מכיר אותך אם אתה צדיק או אתה רשע, זה כבר אתה רשום. אתה כוננת משרים. אתה צדיקים ישבו פניך. הכיבוד צריך להראות לו, להביא לו? בשביל מה צריך להביא לו את המעשים? נראה, בשביל מה צריך, יש עניין להביא את המעשים. אם נבין את הנקודה הזאת, נבין גם כן מה המטרה של הדין העליון, שהוא לא כמו הדין התחתון שבא לאנוש או להזכיר. זה לא השכה ועונש. ראש השנה זה לא השכה ועונש. זה לא, גם שאצל הארי באמת מדבר על זה, אבל זה יותר על תיקון של זה והמלכות, זה יראת פיו המלכות. בלי להיכנס לנושאים של הקבלה, נדבר קצת כמובן, אבל הרמח"ל כותב לימנות בצדיקים. כלומר, יש כאן עניין של האם אתה נמנע, האם אתה נברר ונלקח להיות בן ספר צדיקים, לא חשוב עכשיו כמה עבירות יש לך. הרי גם אליבא דה רמב"ם ואליבא דה כולם. אם הרוב הם מעשים טובים, רק המשקל אני לא יודע איך הוא שוקל, אבל אם הרוב זה מעשים טובים, אז עושים מה... איך יכול להיות? הכל יביא למשפט. קטון או גדול, כל המעשה הכל יביא למשפט. אמר רבי יוחנן, זאת אותו רבי יוחנן, עולם ממדין, שהכל יביא למשפט?
אז כאן לא, זה כמו שאומרים גרוסו מודו, בגדול, בגדול, מה זה בגדול? עם הרוב, מה זה עם הרוב? האמת זה מה שהרמב"ן אמר על הרמב"ם שהוא לא דייק. זה לא בדיוק ככה. כאן הביאה של המעשים, שכל המעשים עוברים לפניו, שכל היצורים כבני מירון, כמו שהזכרנו, זה כדי להימנות, כדי להימנות, כדי לקבל טיקט אחד, צדיק. להיות כתוב צדיק כל השנה כולה. וזהו נקרא ספר החיים. אבל בדרך שזה לא החיים של העולם הזה, בגלל שגם צדיק יכול למות. ולכן הכוונה שאתה נמצא בחיים האלוקיים, בחיים הרוחניים, כי אימך המקור חיים, אתה נמצא במקור של החיים. זה נקרא המלכות. המלכות, אתה מחיה את כולם. מי זה אתה? זה המלכות, זה השכינה. מאלף אתה וחמש מנצפה. זה אתה, זה השכינה. היא מקור החיים. זאת אומרת, שבעצם הקדוש ברוך הוא רוצה את לרשום אותנו בחיים שלו. זאת אומרת, שהוא, הרי הוא חי החיים. הוא נקרא חי החיים, דנו החיים של החיים. הוא הממציא את החיים. ואנחנו לא רוצים את החיים השניים, הכוונה של החמצן, ושל כוח המשיכה, ושל האוכל, ושל הויטמין וכו', שזה גם כן נותן לנו כוח ועוצמה וכו'. לא, אנחנו רוצים את החיים האלה, החיים שהם חיי נצח. ולכן זה הפשט, למה יש מנהג לעלות גם כן בבתי גבעות, בבית העלמין, בערב ראש השנה, להתפלל גם על המתים. יכול להיות שאותו מת, הוא רשע. צריך להתפלל עליו, שהוא גם כן ירשום אותו גם כן בספר החיים. הכוונה שכמו שמתפללים על החיים, שיהיו רשומים בחיים, גם מתפעים גם למתים, שיהיו זרע חיים, הכוונה שיהיו עם הקדוש ברוך הוא, שיחיו בגן עדן, בגן עדנך. זה הפשט. למה אם לא, משמעות צריך להתפלל למתים. הרי יש עניין להתפלל, כך כותב הבן איש חי, גם כן בהלכות, להתפלל על המתים. יש עניין להתפלל על המתים. נכון, יש כאלה שהפכו את זה ללכת לקברות צדיקים, לעורר את הזכות של הצדיקים. גם זה טעות. לאור את הזכות של צדיקים, יש יותר טוב מהצדיקים, יש אהבות. זה ישנה חברון, זוכרה ישנה חברון, שהם בעצם הסנגוריה הכי גדולה. אבל כל צדיק הוא ודאי גם כן בגדר של סנגוריה. אבל המטרה היא של לבוא אל המתים, הרמח"ל כתב תפילה מיוחדת לבית העלמין בערב ראש השנה, בתקטו תפילות. ושם אנחנו מבקשים שהקבור ירשום אותם גם כן בספר החיים. שהבא שלך שנפטר, הוא לא יודע, הסבא, לא יודע, תתפלל עליהם גם כן. הרשע, הוא יכול לחיות בעולם הזה כל השנה, והרבה שנים. ורשעים בחייהם נקראים מתים. למה? בגלל שלהם חיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה לא אומר שהם, אלא הם חלק בתיקון של העולם. יש הבדל גדול בין תיקון ש... אדם שנמצא בחיבור עם הקדוש ברוך הוא, בתדר הזה שנקרא זוכרנו לחיים, בזיכרון הזה, בבינה הזאת, לאדם שלא נמצא בזיכרון הזה, בזוכרנו הזה, הוא לא נמצא בזכר הזה, בזיכרון שהוא עקיעב, כך אומר הארי, הקדוש בכוונות, שהוא בעצם סוד של אבא ואמא, החיבור של אבא ואמא, הוא לא נמצא בחיבור הזה, הוא לא נמצא בייחוד הזה. הוא נמצא כמו בהמה. בהמה גם כן יש לה תיקון. אדם כבהמות נדמו, ויש לו חלק בעולם הזה, והוא חי, גם בהמה חיה. אבל הוא מביא את כל הייצור. להיות רשום בספר המתים, זה לא אומר שאתה תמות. זה שאתה לא תהיה את החיים, גם אם תתפלל, אתה לא תהיה בקדושה, בחיים של הקדוש ברוך הוא. כלומר, שיש הזמן שאדם יכול כן לתקן את האפשרות הזאת להיות מחובר לחיים האלוקיים. וזה רק זמן מועט. נמשיך.
וזהו לימנות. זה עניין של לימנות, זה לא עניין של שכר ועונש. הוא לא בא כאן לדון אותך אם תקבל מרסדס או תקבל, לא, או תקבל ילד או לא תקבל ילד. אני לא יודע, יש כל מיני סיפורים שאני שומע, שאחד אמר, הוא הזיווג של הבת שלי, לא יודע, לא עלה בגלל שלא התפללתי בראש השנה. אני אומר שזה שטויות זה. אפילו שזה רבנים גדולים, אבל הראשון שאמר את זה, זה לא אני. זה רבי יוסף ג'קטילה. זה לשון שלו, אני חוזר עליו. וכמה מגדולי חכמי מהדורות הללו נשתבשו בפירוש הזה של ידיעת החיים. איזה חיים אתה מדבר? של עושר, פרנסה וכבוד. זה מה שאתה מבקש. הרבה מגדולי הדור נשתבשו בהגדרה של החיים. אתה מדבר על חיים אחרים, על בקשה של סוג אחר של חיים. לכן, הנדחה ונקבע בין הרשעים, הוא הנכתב בספר המתים. אז רשעים בחייהם נקראים מתים. הם יכולים לחיות, אבל הם מתים, הכוונה, מנותקים מן התיקון עם המוחים. יש תיקון עם מוחים, אדם מתקן עם המוחים, ויש אדם כמו מעשה קוף, דיינו כמו בהמה, אז תיקח איזה קוף ויעשה את המצווה גם כן. זאת אומרת, בלי המוחים, המוחים זה הקדושה. ואנחנו ממשיכים את הקדושה, את המוחין, להמשיך את הקדושה בשופר, זאת אומרת, להמשיך את החיים. אנחנו ממשיכים את החיים. הגאון מסוך הצ'ב אומר שעל המילה ויפח, ויפח אשר אלוקים רוח, בפרשת האדם הראשון, זה התקיעת שופר. כאן מקבלים את הרוח. זה הרוח שמקבלים אותה, ויפח. זה הרוח הזאת מקבלים אותה של קדושה. אבל אם לא, זה רוח טבעית. גם נבות יש לו רוח, כן? רוח נבות. הוא רשע, אבל רוח נבות יש לו. רוח שכל, רמאי גדול. אפשר לחיות, אין בעיה. זה לא זה ראש השנה. ראש השנה זה לא בשביל להרוג אותך. אני רוצה קצת לחדד יותר. זה לא בשביל להרוג אותה או לתת לך וילה. לא, זה לא בשביל זה ראש השנה. ראש השנה, האם יש לך חלק בתיקון המלכות? של הקדוש ברוך הוא, או אין לך תיקום אחות. ננסה עכשיו, לפני שנחבר את הדין ואת המלכות, בגלל שזו סתירה גדולה, מה זה ראש השנה? זה מלכות? או דין, גם שלשון חזל, דינה די מלכותה, כאילו המלכות זה הדין. אבל זה להראות שהמלך יכול לעשות מה שהוא רוצה. מלך פורץ גדר. גם הדין הוא יכול לבטל אותו. הוא מלך, הוא יכול להוציא את כולם מבית סוהר. אבל בכל זאת, אנחנו והרוב, היום הרוב, גם של חכמי הדור, לא מבינים את הדין הזה. לא קראו את רבי יוסף ג'קטילה, לא כתבו, לא קראו את הרמב"ן הזה, לא קראו את הרמח"ל הזה, שזה לימנות. לימנות, הכוונה, להחשב. אתה לא צדיק, אבל אתה יכול להחשב כצדיק. בזכות השופע, בזכות ההתעוררות הזאת, להיות הבן של המלך. נמשיך. והתלוי ועומד הוא הבינוני שאין דינו נגמר עד יום הכיפורים. וכאן אפשר להבין באמת שאלה שכולם שואלים. אם באמת ראש השנה היה דין לדון אותנו, אז בוא נעשה תשובה לפני ראש השנה. בוא נעשה הסליחות האלה באמת בשביל כיפור, זה לא בשביל ראש השנה. לא לטעות, כן? בגלל שאם באמת זה היה יום הדין, אז היינו צריכים לעשות תשובה, לצעוק ולבכות, ולומר למלך, חטאנו לפניך. והשון ערוך אומר, אל תגיד חטאנו ביום ראש השנה. אל תזכיר את החטא. למה? אם זה יום הדין. אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה לשלם את הכל. אני רוצה לעשות 10 תעניות. אם תבטיח לי שבעשר תעניות, תמחק לי את העוון. אבל זה לא זה שמבקשים ממך. מה שמבקשים ממך זה לחזור אל המלכות. מאיפה ניתקת את המקור חיים? כשאדם עשה עבירה, הרי הוא מנותק מהקדוש ברוך הוא. הוא נמצא בצד השני, בסתרא אחרא. אדם שנמצא במקור חיים עם הקדוש ברוך הוא, אז עליו כתוב באמת שגדולה עבירה לשמה ממצווה שאינה לשמה.
בגלל שעברה לישמה, אתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא. מצווה שאינה לישמה, זה מצווה, זה גדול, זה נפלא. אבל אתה לומד תורה, אבל אתה לא לומד תורה לישמה. אתה לומד אותה בשביל ידיעה, או בשביל כל מיני סיבות. אבל זה הלישמה שאדם, שנמצא עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא גם עם עשה עברה, לא זאת משם, עד שמוכלים לו. טוב, להמשיך. אפשר להבין עכשיו, הבינוני בעצם לא יודע מה לעשות איתו, בגלל שיש לו מצוות, הוא ממליך את המלך, הוא הולך לבית הכנסת, אבל אי אפשר לשים אותו ברשע. נכון, הוא יש לו קצת מצוות, אבל הוא רוצה לרחם עליו, הוא שם אותו, זה בינוני, בינוני, זה לפי השיעור של קודש הברכו. ואדם הוא בינוני, הוא בינוני, הוא תמיד בינוני, בגלל שהוא לא קבוע בשום מקום. אז כל אדם צריך להחשיד עצמו בינוני. אז באה התשובה, באה התשובה, ויש לך את האפשרות, למה? למנות בצדיקים. אבל למה? אם היית נמנע בצדיקים בראש השנה, אז גמרנו, לא היית צריך את כל זה, לא היית צריך את כיפור. למה יש כיפור? בגלל שיש עגל הזהב. בגלל שיהיה לנו הסך הדעת בשעה השישית. והעם כי בושש משה, שבשעה השישית זהו, נתקענו. עשה לנו אלוהים. מה זה עשה? השם הוא אלוהים. אז הנה אלוהים לחת אותו. השם הוא אלוקים. ואתה מתה עשה לנו אלוהים. אז בגלל זה עכשיו יש לי כיפור שנקרא כיפור שמעביר על החטאים שלנו. אבל לא שייך כיפור לאדם שהוא כבר רשום אצל הצדיקים. אבל היות שאנו כולנו לא נשחק אותה, נחשיט עצמנו כבינוניים, אז נעזור בתשובה כדי שכם רואים. עוד פעם, ימנה אותנו בספר הצדיקים. וזה אז מתפעלים בראש השנה, זוכרנו לחיים. שנלך קצת יותר עמוק בסידור של הרמח"ל. כל זה כבר אמרנו הרבה פעמים. וכעת בעזר השם אנחנו נראה דבר שלא חידדנו אותו מספיק בעזרת השם. כתוב בתפילה של המוסף, בטקסט אני הבאתי את זה בדף גם כן, כי זכר כל היצור לפניך הבא. תראו את הנוסח של התפילה. זכר כל היצור לפניך הבא. מעשה. דנו, מעשה איש. נגיד מעשים של האיש, לא מעשה הכוונה, כל מעשה. כל מעשה בא לפניך, בשביל מה? תסתכלו טוב, תבינו כאן סוד עצום מאוד. למה צריך להביא את המעשים? הוא לא מכיר אותם. גם בדרך השם, יש שאלה גדולה שם, יש לנו הדרעות של מלאכים ומביאים כמו בעולם הזה, כמלכות הדרכיה, מלכות הדרעה, כמלכות הדרעה, כמלכות הדרכיה, ואז צריכים להביא את כל המעשים. בשביל מה צריך להיות המעשים? הרי שם הוא כותב, והוא יודע כבר, אף על פי שהדברים ידועים אצלו, שהכל צפוי לפניו, מי אתה בכלל? אז בשביל מה צריך להביא את המעשה? זה משחק זה. אז מקימים סנהדרין בשביל מה? להרעיש את העולם? בשביל מה? מה המטרה? בשביל להפחיד את בני אדם? לא. בשביל התיקון. תראו מהו התיקון בעצם, מה שנעשה. על ידי הביאת המעשה. ויום הדין של הקדוש ברוך הוא, זה, כמו שאומר בדרך השם, סדר הדין העליון. מה זה סדר הדין העליון? כאן מתברר לנו בפסקה אחת של הרמח"ל, על הקטע הזה של התפילה. מעשה איש ופקודתו, הרי כמו שכותב בדרך השם, הקדוש ברוך הוא דן את האדם לפי המסע שהוא קיבל בחיים. לפי הפקודה, אדם שהוא מושבניק וחורש את האדמה כל היום, ואותו בן אדם לא הניח תפילין יום אחד, זה לא דומה לאדם צדיק שישן עד שתם, עד שתה על היין וקם ושכב להניח תפילין. זה אותו דבר. הרי זה יש לו פקודה, וזה יש לו פקודה, לפי הפקודה כברוך הוא דן. לפי הפקודה, כבר למדנו את זה, זה נקרא המסע. הוא חילק את התפקידים של התיקון של הבריאה. חילק את התיקון,
חילק את התפקידים לכל אחד, מה התפקיד שלו. ולפי התפקיד, הוא דן את האדם. ולא דומה אחד בשומר הצעיר, מאדם מפונוביץ', כן? שם זה יותר גרוע, כן? אבל בכל זאת, צריך להבין את זה, איזה פקודה יש לך אתה, ללמוד תורה. וזה איזה פקודה יש לו, גם יש לו תיקון. גם אם הוא שומר הצעיר. לא יודע על מה הוא שומר, אבל הוא שומר הצעיר. מעשה איש ופקודתו. וזה בעצם הנקודה הבאה, היא החשובה יותר מכל דבר עלינו דעתי. ועלילות מצעד גבר. בעצם, כמה אתה רמאי? כמה עלילות? כמה אתה רמאי עם הקדוש ברוך הוא? כמה אתה מרמה את עצמך, מרמה את כולם? זה הצדיק או הרשע? הצדיק והרשע זה האם אתה מועל בתפקיד או לא מועל בתפקיד. אתה, מה זה מועל בתפקיד? זה העלילות. זה העלילות מצעד דגבר. מחשבות אדם ותחבולות. תחבולותיו ויצרי מעלה לאיש. כלומר, התחבולות ומחשבות זה בעצם כאן נתפס האדם. למה? כל אדם עושה עבירה. אבל אם היה לו מחשבה תאורה, מיד היה מתקן. אם האדם מתוקן במחשבה, נחפש את דרכנו. למה עשת עבירה? בגלל שבעצם המחשבות שלך הן כוזבות. ולכן אתה יכול להיכשל. אבל אדם ששיוויתי השם לנגדי תמיד, הוא יכול לעשות עבירה. גם אם יעשה עבירה. עליו כתוב אשר האדם אשר לא יחשבנו לו עוון. בגלל שהוא עם השם, אין ברוחו רמייה. כלומר, העלילה, הרמייה, זה מה שקובע שאתה רשע או צדיק. זה לא עבירה, זה לא המעשה. למה עבירה, כולם יעשו עבירה. אין צדיק שעשה טוב ולא יחטא. אבל לחזור בתשובה ולהכיר בעצם במרמה, הנחש הוא הרמאי, כן, הרום מכל חיות השדה. וכעת בעצם הוא מביא את המעשים שלנו כדי לתקן את המרמה שיש בבריאה. אני אסביר. מה זה המרמה שיש בבריאה? הרי בכיפור מותר לנו להגיד את זה, אל נורא העלילה. עכשיו, אתה הוא בעצם נורא העלילה. גם אנחנו יש לנו את העלילות שלנו, אבל גם אתה בא בעלילות נגדנו, כן? אז איזה בכיפור נגיד את זה? אבל לפני כיפור, אנחנו בראש השנה. בראש השנה אנחנו בעצם אומרים, הרי הבריאה בעצמה, החומר הזה, אתה יצרת אותו. יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. אם כן, הבריאה בעצמה היא מולידה את הרע, כמו שלמדנו. זה הפירוד, זה הנסירה, זה הפרדה. ואם יש פירוד מהקדוש ברוך הוא, איך אתה רוצה שלא יתהי? זה בדיוק כמו שהסברנו התינוק, בשעה שיצא מבטן אמו, לפתח חטאת רובץ. מתי חטאת? זה כבר יש חטאת. הלידה זה כבר חטאת, היא צריכה להביא כבר קורבן. קורבן על מה? זה לא על הנדר שעשת שלא תלד עוד פעם, שלא תהיה בהיריון. זה הפשט. לא, בגלל שכבר הפרדת נברא מקודשא בריחו. הפרדת נשמה מן המקור שלה. האישה הזאת קיבלה נשמה, נכון שהיא בנתה גוף לנשמה הזאת, כלי. אבל עכשיו הפרדת, נכון, אפשר לעשות אחרת. יש דרך של הקוראנים כדי שישארו תיאורים. דיברנו פעם את זה, איך שגם בלידה, שלא תטומאת לידה, שהתינוק לא יטמא. יש קומבינה כזאת, אבל בדרך כלל, לפתח אתה דרובץ, הלידה היא כבר רע. הבריאה זה כבר רע, זה כבר פירוד. הנחש הוא רומז על הנרגן הזה שמפריד אלוף. אז אם כן, הבריאה, זה מה שאמרה קראו, הביאו עליי חטאת. הביאו עליי חטאת, החטאת על מה? בראש חודש, כל מה שמתחדשת הלבנה, אז מביאים קורבן שעיר כדי להביא לקדוש ברוך הוא. הביאו עליי, אני הפרדתי, אני מעטתי אותה. אני עשיתי את כל מה שנקרא כוח עיתים.
העת ללדת ועת למות, העת לצחוק ועת לבכות. זה העתים של לבנה. אני עשיתי את זה. אם היה מאור הגדול ועוד מאור הגדול, לא היו הבלנס הזה, העליות וירידות. אז הביאו לחטאת. זאת אומרת, כמו שאמרנו, ונחזור על זה, שראש השנה זה לא יום הבריאה, זה יום תיקון הבריאה. אנחנו צריכים לתקן את ה... איך? על ידי שאני צדיק, על ידי שהקנחור רושם אותי, אני נברא. כתור נברא, חייב להיות רשע. כי אדם רע מנעוריו. הוא נולד אותו יום חטא, גמרנו. כי אדם רע. יש לו אפשרות אחרת. יש מדרש תנחומא נפלא שאומר, הבאת לו רעבון, הבאת לו כבשה, הבאת לו סכין, הבאת לו אש. למי? לאדם הראשון. מה יעשה? לא יחתוך אותה, את הכבשה הזאת, ולא עשה על האש? אתה הבאת לו את הרעבון, אתה הבאת לו את האהבה, אתה הבאת לו את הכבשה, אתה הבאת לו את הסכין, אתה הבאת לו את האש. נורא עלילות על בני אדם. על זה המדרש מביא נורא עלילות על בני אדם. על המדרש, המדרש הזה, הפסוק הזה, נזכר במדרש ש... מה אתה בא עכשיו נגדנו? הרי איפה נמצא רע? ארורה אדמה. האדמה בעצמה היא לא מקבלת. אז יש כוח אחד בבריאה שהוא נגדי, שהוא מפריד אותך. המקובלים קוראים לו אל המלאכים, אשר מלכו בארץ אדום. ביום שהיה צריך למלוך המלך, מלכי המלאכים, מי מולך? אל המלאכים אשר מלכו בארץ אדום. אל המלאכים אשר מלכו. במקום המלך הקדוש, יש מלאכים של אדום. רבותם, מה זה מלאכים של אדום? על פי הרמח"ל. מה זה מלאכים של אדום? זה המדע. זה המדע. המדע, הכוונה זה, כי יודע אדוני מחשבות בני אדם. זה מחשבות, זה עלילות מצעדי גבר. זה המלאכים שלך בעולם, שאתה בונה תיאוריות. איך להרוויח כסף? איך לעלות ליל... איך... כי יודע אדוני מחשבות בני אדם. למה אתה עושה את זה? מה המטרה? כסף טוב להרוויח. אם אתה מחלק אותו לצדקה, אם אתה משמח את העני, את היתום ואת האלמנה, אבל לגנוב אנשים? אז אם כן, יש כוח אחד שרוצה שיהיה לך אוטונומיה. הרמח"ל מסביר את הכלים, שלטון הכלים זה אוטונומיה, אנחנו מחפשים אוטונומיה. מה זה אוטונומיה? זה מלכות. מה זה להמליך את המלך? זה לבטל את האוטונומיה. אנחנו מבטלים את המלכין קדמאין. אותו יום שהמלכין צריכים, שהבריאה לפי אריזל. מה זה המלכין קדמאין? הרי כתוב בראשית ברא אלוהים את השמיים, והארץ הייתה תוהו. מה זה והארץ הייתה תוהו? זה הרע, זה המלכין קדמאין. זה המרמה. מה זה מרמה? אני לוקח לך את המקום שלך. באמת אתה הוא המלך, אבל אני לוקח לך את המקום. זה אני, זה הרמאי, ויתם כאלוהים, עשה לנו אלוהים, ויתם כאלוהים, רוצים, וזה בני אדם שגם על הרופאים, תוש ברופאים לגיהינם, ותוש בשופטים גם כן לגיהינם. אין הגאולה שעד שהקדוש ברוך הוא יסלק את כל השופטים הרעים, שהרי שופטים זה אלוהים, הם רוצים לשפוט כמו אלוקים, להחליט. לגזור את הארץ, לגזור את בני האדם, מה יהיה להם וכו'. הם חושבים לעצמם ש... אבל יש רק מלך אחד. הוא היחיד שיכול, הוא המחליט את הכל. אם כן, נחזור לענייננו. אז מה הקדוש ברוך הוא באמת מבקש בראש השנה? לתקן את הבריאה שלו. איך מתקנים את הבריאה שלו? על ידי הביטול של האוטונומיה. על ידי הביטול של המק. מלכים קדמאים, על ידי הביטול הזה של מלכי אדום, על ידי הדעות שלנו, מלכי אדום, זה לא רומא, זה גם אנחנו משתמשים בדעות האלה, שהרי החוקים, הרמח"ל כותב במאמר זין הבלים, של זין מלכין, זין הבלים, שבעצם החוקי הטבע
שאנשים בונים את כל המחשבות שלהם על פי חוקות הטבע. אז בשבילם, תראה, אם אתה לא תיקח את התעופה הזאת, אתה תמות. ואם אין חמצן, אתה תמות. אם אין הקדוש ברוך הוא, אתה יכול לחיות. ככה? זה מלכי אדום. מלכי אדום הוא ברק להפריד אותך מאלוקים חיים, מחיים אמיתיים, להגיד לך שיש חיים אחרים. אפשר לחיות. אבל בלי חמצן אתה לא יכול לחיות. בלי תרופה אתה לא יכול לחיות. בלי כסף אתה לא יכול כלום. זה עלילות מצד גבר. זה עלילות שמצד גבר. זאת אומרת, זה הנחש, זה בעצם, זה העורמה הזאת, המחשבה הזאת, היא, כולם התפתו, זה רק, לא רק האדם הראשון התפתה. הנחמד הוא להשכיל, ההשכלה הזאת, שאדם ויתם כאלוהים, מה זה ויתם כאלוהים? זה לא פשוט, האדם הראשון הוא לא טיפש. אתה תשלוט על עצמך. אל תקבל שום, אף אחד נגיד לך מה תעשה. ויתם כאלוהים, אין גשם. אין בעיה, תביא מטוס, יש איזה אבק, זורקים אותו, ויהיה לך מים, ויהיה לך גשם. לא צריך להתפלל. לא צריך, זה שטויות זה. זה הנחש, זה מלכי אדום, זה הכפירה. זה חוקי הטבע. חוקי הטבע יכולים לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. שאו עיניכם למרום, וראו מי ברא אלה. וראו מי ברא, מי עשה אלה, בקצוות אלה, זין תחתונות, אלה חוקי הטבע, אני עשיתי אותם. אני השם, עושה כל אלה, אני ממית, אני מחיה, אני מחצתי, אני נתתי את המחלה. זה לא חיידק? משוגע, איזה חיידק? אני שלחתי את החיידק, הכל משרת אותי בעולם. אני מרפא. אני רופאיך. זה לא הרופא, זה לא בגלל שהתקשרת לרופא. וברופא, ופיח, הוא לא יודע, נתן לך מכת חשמל. בזכות המכת חשמל, אז הלב המשיך לחיות. המכת חשמל היא סיבה קרובה. ואם הוא לא רוצה, זה לא ילך גם עם מכת חשמל. אם הוא רוצה, גם בלי מכת חשמל. בגלל שהכל תלוי ברצון אחד, במלך מלכי המלכים. אלא שיש דבר שיכול לחסות. בכסל יום חגנו. תראו הלבנה, היא רוצה למלוך. מי ימלוך? לחי ומעט את עצמך. בדיוק כמו המלכין קדמיים. הרמב"ם כותב בדמרום, יש שתי שורשים של הרע. המלכין קדמיים ומעוט הלבנה. מעוט הלבנה זה גם שורש של הרע. כמו המלכין קדמיים. מה זה הרע? הרע אתה רוצה למלוך. אני אמלוך. זה הכופר. בשעה ש... מה זה אני אמלוך? מי אתה רוצה למלוך? על עצמי. אני עושה את הפרוגרם, את התוכנית של היום שלי. מי יגיד אם אתה עושה? זה המק. זה המלכים קדמיים. תעשה ספורט, תעשה אוכל כזה, ותעשה כזה, ותעשה כזה. נכון, אפשר שיש דברים נכונים, אם תאכל, טוב וכו'. אבל אל תחשוב שזה מה שקובע את הזמן... שתחיה בעולם, או שתמוד. למה הקדוש ברוך הוא בחיידק קטן, כמו שאמר לטיטוס, איתוש אחד, מה קידם אותך? איזה איתוש אחד, זבוב קטן, ויבלבל לך את הראש. אז עם כל החוכמולוגיה שלך. אבל החוכמה זה לא שקר, זה הבל, זה לא שקר. כי יודע אדוני מחשבות בני האדם, כי הם ההבל. זה הבל, ההבל, אבל זה לא, ההבל הזה זה לא שקר, זה אמת, אלא זה כלום, זה אפס ביחס לאמת שהיא השלטון של הייחוד, שהיא מתבטאת בייחוד, נקרא את זה עכשיו בתי של הרמח"ל. למה קידור שכן לנו יקלו, אשר איש שלא ישכחך, ובאמת המטרה היא לא לשכוח את הקדוש ברוך הוא, אסור שיהיה היסח הדעת. בן אדם מתאמץ בך, כי דורשיך לעולם לא ייכשלו. אדם דורשיך לא ייכשל. אדם שדורש את השם, מבקשי השם, לא נכשלים, גם אם נכשלים מיד עומדים. זה לא נחשב שנכשלו בכלל. אדם יכול להתעלות עוד יותר. לא ייכלמו לנצח. מי? כל החוסים בך, אלו שמקווים בך. יש להם תקווה בך, מקווים בך. לא ייכלמו, לא יתביישו.
עכשיו נבין המעשים. מה המעשים עושים עכשיו? קודש ברוך הוא מביא לך את המעשה. הנה, ביום פלוני שעה פלונית עשית ככה וככה. כי זכר כל המעשים לפניך בא, ואתה דורש מעשה כולם. שאלה, למה? למה? בשביל להניש אותו? לא. אתה רוצה לדעת האם אותו בן אדם חזר למקור. המעשה שעשית הוא התעוררות. למה לפעמים אין האדם עומד אלא בדבר שנכשל בו. ואז הנכשל בו מעמיד אותו על עצמו. האם עמדת או לא? אני תקוע בעבירה. תקוע בעבירה. גמרנו. אבל אם האדם אחר העבירה הוא מיד חוזר למלך. כמו שאמר רבי עקיבא, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אז גמרנו, יש גשם כבר. למה? בגלל מלכנו? בגלל ש... למי נפנה? אנחנו לא סומכים על אף אחד, רק עליך. אז אתה חוזר למקור. כלומר, המעשה זה לא האם הוא עבירה או מצווה. האם הוא עם הקדוש ברוך הוא או לא עם הקדוש ברוך הוא. האם המעשה הוא כוחי ועוצם ידי? ויהיה מה שיהיה, גם בתורה יש דבר כזה. ראינו את זה גם בקלה פתרי חוכמה, ועדי במרום גם כן ראינו, דרך השם גם כן, שגם במעשים הטובים אדם יכול לטעות. אדם יכול לטעות גם במעשים הטובים. אבל אם האדם מתפלל ברוך אתה השם, המכין מצעדי גבר, אתה מכין את הצעדים שלי. כל צעד וצעד זה אתה. אז ודאי שהקדוש ברוך הוא רגלי חסידה בשמו. גם הרגליים, לא רק הראש שלך היא שומע, גם הרגליים שלך. מה שהראש שלך לא ראה, אז הוא רואה וישמור על רגלי חסידה. אומר הרמח"ל, עכשיו נבוא לנימוקי המחזור של הרמח"ל. צריך לתקן המדרגות בסוד הייחוד העליון, שהוא כוחם של ישראל. תשמעו טוב, תשמעו אותו לבד, פה זה הדובדבן. וכן המשפט הארוך ביום זה, להיות בסוד הנהגה הפנימית, בסוד הייחוד הזה. רבותיי, אפילו 50 שנה תקראו את זה, אי אפשר להבין את הפסקה הזאת. אבל מי שלמד פעם אחת קלה פתחי חוכמה, הודעה, תבונות מספיק, הוא יבין את הלשון הזהורית של הרמח"ל הזאת. אני חוזר למי ש... גם אני אקרא את זה מאה פעמים, אני לא מבין. מה רוצה לומר הרמח"ל כאן? הרמח"ל הופך את הקערה בכלל. הדין הוא נעשה על ידי הייחוד. הדין נעשה על ידי הייחוד. אבל הדין זה ההפך של הייחוד. הדין זה העלם. הדין זה הצמצום. העלם של הייחוד, של האינסוף, הוא מגלה את הדין בעולם. את הגבול, את הדין, את השורש של הרע, הוא בדין. מה אני עושה? אני מביא את המעשים שלי אצל הקדוש ברוך הוא כדי לתקן אותם. ריבונו של עולם, הנה. אני מכיר, הנה מה שעשיתי. כל המעשים הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, אני מביא את המעשים שלכם כדי לתקן אותם. וצריך לתקן את המדרגות. המדרגות, הכוונה אצל הרמח"ל, הצמצום הוא גרם את ההדרגה. לפני הצמצום יש אין סוף. אין הדרגה. מה זה הדרגה? אחד, שני, שלישי, רביעי. זה הספירות, זה מדרגות, זה מעשים. מעשה אחר מעשה, זה הזמן. זה תורת הזמן. תורת הזמן זה הדרגה. הזמן נולד מהדרגה. אבל אם אתה עושה מעשה אחד, והמעשה הזה הוא נמשך, אתה אוהב את אותו מעשה, ואתה דבוק באותו מעשה, כמו מתוקה שנתה עובד. הוא יושן כל כך חמש שעות שלא הרגיש מתי ישן. ולא הרגיש, עבור חמש שעות ולא הרגיש אפילו רגע אחד. הלוואי עליי. אבל בן אדם, זה לא זה, עובר 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, 50 שנה, הוא בן 60 שנה. עברו 60 שנה, אדוני, בחיים שלך. ולא הכרת רגע אחד את הקדוש ברוך הוא.
קצת פה ושם בתפילי תורתא, באיזה שיחת מוסר, או באיזה דרשה של איזה רב, אבל רוב ימינו כצל עובר, כמו צל. רוב החיים של האדם. אנחנו רוצים חיים עם עוצמה. מה עושה הקדוש ברוך הוא איתה לשמו? הוא לוקח את המדרגות האלה, הוא מתקן אותן. שהרי בעצם מה שעושה הרע, זה הפירוז בין המדרגות. כל מעשיך יהיו לשם שמיים. כשיש הכל, כשיש הכללות, כמו שהסברנו פעם בעניין של רשות הרבים ורשות היחיד, אריזל אומר שהשבירת הכלים זה רשות הרבים. כלומר, בגלל שיש ריבוי. אבל אם הכל מתאחד, איפה? במלכות. אם הכל מתאחד במלכות, אז בעצם יבואו אלו ויחפרו על אלו. מכוח הייחוד, מכוח החיבור. אז גם אם יש לך עבירות, יש לך 100 עבירות, אבל המצוות שעשית יש בהן כוח, לפעמים מצווה אחת. כמו אותו זה שזרק, שנזרק לאש, או אותו אדם שזרק בעשר הרוגי מלכות בתוך ה... ויש, אמרו חזה, שקונים שעה, יש קונים עולם בשעה אחת. אחרי שהרג את... אחרי ששרף את... איך קוראים לו? נו? לא, אחד מעשר הרוגי מלכות. אחרי ששרף אותו, הוא ביקש, תשרוף אותי בצורה ש... שעבור מהר השריפה, שאני לא אספוג, כן, על הספוג הזה. בסוף הוא אמר לו, בסדר, מה אני מפסיד? אני אעזור לו למות מהר. אחר כך הוא התחרט, אותו רשע, לא יכול להיות שזה אפילו גוי, זרק את עצמו בתוך האש. אמר רבי יהודה, יש שקונים עולמם בשעה אחת. הנה מסר את נפשו על שעה אחת. הוא רשע, הוא הרג, כל החיים שלו הרג. ועכשיו בשעה אחת, שעה אחת הוא קנה את עולמו. למה, מה רוצה הקדוש ברוך הוא? הוא רוצה לקחת את המצוות שלנו, לעורר את הזכויות שלנו, ועבירות, טוב, מה נעשה? יבואו אלו ויחפרו על אלו. זה הפשט. האמת, הפשט האמיתי, שיבואו צדיקים ויחפרו על הרשעים. אבל גם בתוך האדם יש אותה בחינה. של תיקון המדרגות, זה מה שהיה עושה, למה מביא את המעשים? כדי שיקראו זכויותינו לפניך. אומרים את זה באכילה, כן? של הקרה, כן? יקראו זכויותינו! זה יחסה על כל העבירות שעשינו, למה זה? זה מספיק! תפילין אחת! באמת תפילין אחת! שם ישראל אחד! אמן אחד, אשר אנחנו אומר, אדם צריך ללמד את בנו הקטן שלא עוד מדבר, להגיד אמן. ללמד אותו להגיד אמן. למה? הרמה אומר, אם ימות, יזכה לעולם הבא. פני פלאות. אמר אמן, הוא זוכה לעולם הבא. למה אני צריך ללמד אותו אמן? כדי שאם ימות, זה הגזרה. הוא רוצה שימות, אז בסדר, לפחות שיכנס. הוא לא עשה שום דבר בעולם, שום מצוות, איך ייכנס לעולם הבא? הוא אמר אמן! אתם מבינים רבותיי? זה מה שאמר הרמב״ם, ואין מי יודע את המשקל, וזה נכון. הכל הוא מביא את המעשים, כי כל המעשים באים לפניך, ואתה דורש מעשה כולם. זה מה שאמרה שונמית, בתוך עמי אנוכי יושבת. אני רוצה להיות בתוך העם, זוכרנו, לא זוכרני, זוכרנו. זאת אומרת ש... ועשו כולם אגודה אחת, והחיבור הזה, גם בבחינת הפרטים, ובעצם המלאכים, אומר הרמח"ל בקלה פיתה חוכמה, למה הייתה השבירה? עכשיו אנחנו נגיע למלכות, למה הייתה השבירה? בגלל שהספירות לא היו מכוונים אל המלכות. הם לא היו הולכים, הנחלים לא הולכים אל הים. האורות, הכוחות האלה הראשונים, המלכות, הכוחות הראשונים, החוקים הראשונים, לא היו הולכים להתקרב אל המלכות. כל אחד רוצה להיות מלך, אז לא רוצים להתבטל לשבת.
את האבק לא רוצים. אומר רבך, למה הייתה שבירה? בגלל שזה תחת זה, הם לא מחוברים, לא אחד מסתכל אחד על השני, ומתחברים כאחד ללכת אל המלכות, לרשות היחיד. זה רשות היחיד, וזה הביטול של הרע. הביטול של הרע זה רק הרשות היחיד. אבל ברשות הרבים יש הרע. לכן בשבת אסור להוציא מרשות היחיד. בגלל שהאדון ברוך הוא בעצם שולט על כל העולם כולו. הקדושה היא גם בתחתונים, גם בעשייה. לכן אסור להוציא ברשות הרבים. הספירות של הנקודים, מה שנקרא כוחות הראשונים, הם לא מכוונים אל המלכות. בראש השנה אנחנו מתקנים את הפגם הזה. את הפגם הזה שלא מכוונים לזה תכלית. כל אחד רוצה את התכלית שלו. אנחנו רוצים את התכלית הזה. זה עלילות מצעדי גבר. המצעדות, דנו הצעדים שלך, הם לא הולכים אליו. אומרים על רבי נחמן, היה אומר שכל צעד שאני עושה, זה לקראת ארץ ישראל, זה להגיע לארץ ישראל, שהיא המלכות. זה קצת דומה לרעיון הזה שאני רוצה להסביר. הכוונה שכל מעשיך יהיו לשם שמיים. שהמעשים הם לכבודו יתברך, שיגדל כבודו. כל מעשה זה זריעה. זריעה בשדה, בחקל, תפוחים. קדישין, אתה זורע. מחז דחקלה זהירין הינון. אומר הרמח"ל שכל מצווה שאדם עושה בעולם הזה, הוא זורע במלכות. הוא זורע בשדה. אתה זורע אור. שיגדל האור הזה. כעץ וענפים ופירות. זה מה שצריך לכוון במעשים. לא שאני אזכה לעולם הבא. לא, שתגדל האחות קטנה הזאת. שלא תישאר קטנה ושעדיים אין לה. שלא תישאר קטנה. אלא אני חומה ושדי כמגדלות. זה העבודה של ראש השנה. לעבוד שתהיה חומה, שאני שהיא המלכות, תהיה חומה גדולה. ושדיה, הקרנה היא מניקה את כולם בקדושה. יונקים מן הקדושה. לא יונקים מן החמצן, החיים שלי, נכון שצריך חמצן. אבל בכוונה שהכל יוצא רק ממנו ומרצונו. במילים עכשיו, צריך לתקן המדרגות, צריך לקחת את כל המדרגות שהיו מפוזרים עכשיו, בבחינת יותר רבים, בסוד הייחוד העליון, שהוא כוחם של ישראל, ישראל יכולים להביא את הכל לקדוש ברוך הוא. הרי כבר הוא מביא גם כן כל יצורי עולם. מה אכפת לנו עכשיו יצורי עולם? גם הם צריך להביא אותם, את הקופים, צריך להביא את כל העולם כולו, בשביל מה? לא, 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 גם הם טוענים תיקון. גם הרשעים גם כן צריך להביא תיקון. צריך להביא את המעשים שלהם. להביא את המעשים שלהם. וכן, מה זה המשפט הזה? המשפט של הקרחו זה לא המשפט של פה. הוא רק עורך משפט. זה לא עורך דין, כן? עורך את המשפט, הכוונה, הוא כותב עלי בית ג' דלת ה' ו' ז' ח' ת' י' בשעה פוינט עשית זה, בשעה פוינט עשית זה עבירה, כמו שכותב שם, עשתה תיקון, אחר כך יש קלקול, אחר כך תיקון, ואחר כך קלקול שבא אחרי תיקון ותיקון שבא אחרי קלקול. מביא את כל ה-DNA הזה, את כל השרשרת הזאת, מביא אותה. זה מעשה איש. שהכל הוא צריך להפוך להיות מעשה אחד. ואז, המשפט הארוך ביום זה להיות בסוד הנהגה, לא בסוד הנהגת המשפט, שהיא מפרידה. כמו שכתוב, שעותיו טלטלים, קבוצותיו טלטלים. אז זהו אומר, קבוצותיו טלטלים, שבזה ירנפין דיינו באלוקים, יש הדינים הגדולים על כל פרט ופרט. קבוצותיו טלטלים. מה שאין כן בשערות של אריך. שזה הייחוד, אצל הרמח"ל, ראש השנה זה אריך, זה לא זהה. זה באריך, ושם יש י"ג שערות, זה מה שיש, י"ג תיקוני דיקנה, זה השופר. י"ג זה אהבה, י"ג זה אחד. וגם בגולגולתא כמה יש שערות, יש י"ג.
שלוש הוויות, ארבעה בצד ימין, ארבעה בצד שמאל, ארבעה אחורה ואחד באמצע. וזה י' ג' ארבעה כפול, שלוש כפול ארבעה, דיינו, הוויה זה ארבע אותיות, שלוש כפול ארבע זה 12, ואחד כולל. זה, כנוך המשפט שלו הוא על פי הנהגה הפנימית, לא הנהגה החיצונית, לא הכלים. זה הנהגה פנימית בסוד הייחוד הזה. כלומר, הוא רוצה להביא את הכל, שגם כל מה שעשית, ואני עכשיו הולך קצת רחוק, גם העבירות שעשית, אתה לא חשבת על זה, כן? אתה חשבת לגרוע, אתה חשבת לגרום, גם זה היה אדון כל המעשים, אני האדון של הכל. אם תכיר שאני האדון המלך, אז זה התשובה שמתוך אהבה הופכת את הזדונות לזכויות. העבירה שלך היא כבר לא עבירה. אתה צדיק. איך אני צדיק? הרי יש לי עבירה, אפילו עבירה אחת. כתוב במסע שרים, בנקיות, העבירה של גזל. עבירה אחת. היא יוצאת ראשונה ובולטת. עבירה אחת. וכאן אומרים, אומרים ההפך. זה מה שאמר הרמב"ן, שיש פה סוד גדול מאוד. בראש השנה, אתה יכול להיות בקלות צדיק. בכיפור זה יותר קשה. בראש השנה זה אהבה. זה אהבה, זה י' ג', זה הדקנה, זה השופע, זה הצורה של השופע. זה הייחוד, והקדוש ברוך הוא עורך את המשפט לפי הייחוד, הכוונה לפי הרשות היחיד, כדי שבעצם העבירות שלך לא כבר נחשבים העבירות, אתה צדיק, יש לך דף חדש, אתה מתחיל שנה חדשה עם הראש. לא ראש כבש, כן? עם הראש, עם קודש הבריחו, מלך מלכי המלאכים, עם הגולגולתה, חיוורת. זה ראש השנה. זה לא זה, זה גולגולתה חיוורת, זה הגולגולת הלבנה. זה עתיק יתיב על קורסיה. זה לא זה שיושב, זה עתיק שיושב על קורסיה. אז הוא מחליף את הכיסא הדין. מתחלף הכל, זה כיסא רחמים עכשיו, אנחנו ברחמים. אסור לבכות, אסור לעורר שום דבר, שום מעשה, שום חטא. בגלל שאנחנו מתקנים את החטאים בדרך של הייחוד. בגלל שהיום יום הראשון, היום ראשון למעשיך. היום זה האור, יום אחד. זה אורי ואישי, אומרים חז"ל, אורי זה יום ראש השנה. אישי זה כבר ישוע, אתה צריך ישוע, זה יום כיפור. אבל יותר טוב אורי מאישי. אם אתה אורי בדשא, אתה כבר נושעת. אם אתה לא באור, אז אתה צריך הרבה רחמים. היום הראשון, ראשון למעשיך, אם כן, הדין, אני מסכם, הדין של ראש השנה הוא לא בא להעניש. הוא בא לעשות בירור במין האנושי. מי הם בעצם למנות? מי הם? כמה בני אדם יכולים לתקן את העולם? 50? 100? אמר רבי שמעון, אם יש 30, לא יודע, אז אני ובני מהם. ואם יש רק שניים, איך אפשר? הם מבטלים, אני יכול לבטל את הדין. זה רבי שמעון ברוך חי, זה ראש השנה. זה לא יום הדין, זה יום ביטול הדין. מי שמבין את זה, מבין ראש השנה. איך מבטלים את הדין? על ידי המלך. למה הוא יכול לבטל אותו. מלך פורץ גדר. יגער בך אדוני השטן. רק השם הוא יכול לגעור בו. לא אנחנו מבשר, הוא מאש. אבל הקדוש ברוך הוא סופר אש. אז אנחנו לוקחים את העורך דין הגדול. אז הקדוש ברוך הוא זה באמת עורך דין. עורך המשפט, אמרתי לפני כן, בגלל שעורך דין זה מילה שלילית. הם כולם רמאים, אבל שיש בירותה שהם צדיקים. לא לכלול את כולם. אבל למה הוא עורך את המשפט? זה כדי להגיד, אדם הזה שעשה את העבירה בעצם. הוא משתיק את השטן. איך משתיקים את השטן? על ידי השופע, על ידי הרי הוא לפני המלך. כשאתה אומר, המלך הגיע, אז הוא שותק כבר.
אבל אם אין לך מלך, הוא לא שותק, הוא רק מדבר. אבל אם אתה הריעו לפני המלך, איזה מה זה המלך? זה המל, זה לא המלכים קדמאים, לא. זה הגולגולתא חיוורתא. זה העץ העמוקה. זה הרשע דלית ידה. זה האין סוף ברוך הוא. ראש השנה, הבריאה, סליחה, זה הגבול, זה דין. גבול, אדם, תראו אדם, תשימו מישהו באיזה גבול, באיזה כלוב. מה יעשה עם סגן? הוא יתחיל להשתגע. תפתח לו, אז הוא יתר. ככל שאתה סוגר אותו, הוא נסגר, הוא משתגע. הקדוש ברוך הוא רוצה לרומם אותנו. נסגרנו, אנחנו במעשינו. כמו שאומר רמי סדר שרים, שהעבירות הם המאסר. הם המאסר של האדם, ש איך כותב, זה החבלים שקובלים את האדם. קובלים את האדם, עוצרים אותו. ראש השנה אתה יוצא מזה. אתה יוצא מן הבריאה. למה בריאה זה רע, בריאה זה בית סוהר. בריאה יש בה נחש, יש בה חמורים, יש בה... איך אני אעשה? אני נמצא פה עוד, אני לא בגן עדן. אני בעולם הזה. אני אתן לך פטנט. תמליך אותי ואתה הופך את העולם הזה לעולם הבא. וזהו איזו בין העולם הבא. זהו איזו בין העולם... עכשיו הוא בעולם הבא. עכשיו הוא נמצא בעולם הבא. כמו שאומר הרמח"ם זה שרים על הקדוש, שהקדוש שמתבונן במושכלות האמיתיות, כמתהלך בארץ החיים. אדם שבמחשבה שלו הוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא, אז כאילו הוא נמצא בגן עדן. הגן עדן זה פה. הגיהנם זה פה. הגיהנם זה העבירה, זה לא משהו אחר. זה גלידה, הגיהנם. זה לא אש. זה לא נכון, זה לא אש. זה גלידה. זה דבר מתוק. זה דבר שהוא טוב מאוד, נחמד הוא. תאווה הוא. זה העולם הזה. אבל העולם הזה אתה יכול להפוך אותו בזה שאתה ממליך את המלך, את הראש, בכל השנה כולה. הלבנה שהיא כמניין שנה, 355, צריך לשים לה את הראש, את הכובע, את האתרה על ראשה. צריך לבנות אותה מחדש. זה מה שאומר רבנו ארי, צריך לבנות אותה בצורה אחרת, עם הייחוד. כלומר, אתה נבראת עכשיו. על ידי אבא ואימא שלך בהדרגה, ולפניך יש לך גנים טובים וגנים רעים, יש לך סביבה וכו'. ראש השנה, זהו, אני השם עשיתיך. אני השם עושה אותך, אתה עושה אותנו. אנחנו אם כבנים, אם כעבדים, מה שאתה רוצה, אבל אנחנו שלך. אנחנו שלך. הוא עשנו, ולא אנחנו. אז אם באמת המלך הזה, זה סוד המלוכה. המלוכה זה לא שאתה מפחד מהמלך שתעשה משהו כנגדו. לא. שאתה חייב לו את הכל. שהוא יונק, הוא מניק אותך. אתה יונק ממנו. וכל השאר זה הפרטים שלו. אבל רק אם אתה מפריד את החמצן, את התרופה, אדם לוקח תרופה, צריך להגיד, יהי רצון שיהיה עסק זה לרפואה. אם הוא לא אומר, התרופה הזאת זה עבודה זרה. אבל אדם שלוקח תרופה ואומר, יהי רצון שיהיה עסק זה לרפואה, אז זה כבר לא תרופה, הוא משתדל בגלל שהוא מחפש ישועה, אין לו אפשרות. אולי הוא לא ראוי. אבל בזכות היהי רצון שהוא אמר לפני כן, רצון, זה תלוי ברצון שלך. והוא מאמין שרק הרצון שלו יסלק ממנו את החיסרון שלו. יהיה בעוני או יהיה במחלה. בראש השנה, כוונה, אתה צריך להיות עם הראש הזה מחובר. קונקשן. להיות חיבור כל הזמן עם הראש הזה. ניתוק אחד, ואתה נמצא בתור בבואו. אתה נמצא בראשות הרבים. ואתה מחפש ישועה בכל מקום. הישועה היחידה היא נמצאת במוחין האלה, במוח הזה. איזה מוח? זה לא המוחין של זה, לא. המוחין של זה מתפשטים מן החוכמה הסתימה. דרך הדיקנה, אומר אריזל. אבל השורש של כל המוחין זה, כולם בחוכמה עשית. כולם.
בשעה שאתה מברר, מגלה את החוכמה הזאת, החוכמה הסתימה הזאת, זה בעצם המלכות, זה המלוכה. במאמר של חלום דניאל, לא רוצה להאריך יותר מדי, שם מדבר על המשיח, שלעתיד לבוא עם משיח, רוח אפנו, משיח אדוני, אז הוא אומר שהחוכמה של המשיח, מאיפה היא באה? רוח חוכמה ובינה, רוח חוכמה, מאיפה היא באה? ישר מחוכמה סתימה, לא דרך ההדרגה, לא בדרך ההדרגה. אם הולכים בדרך הדרגה, אז זה כמו אני, לומד מדען בהדרגה, אני מחפש סיבה מסובב, מה שאני חושב סיבה הוא מסובב. אבל באמת, באמת, הסיבה היחידה זה הוא, יתעלה שמו ואין עוד אחר. אם כן, המלך, אשר האדם מתאמץ במלכות הזאת, עם החיבור הוא שלם באותו יום, שעשו לישון, כן? ככה אמרו, טוב, נתנו למה יום הדור חלש, אבל גם בשינה, תחשוב גם כן עליו, שאתה יושן אצלו. לא יודע איך עושים את זה, אבל צריך למצוא איזה כוונה. ורבותיי, הדין של ראש השנה הוא לא בשביל להעניש. הוא בשביל להימנות, הוא בשביל הבירור. לקבוע צדיקים שעשו את הגילוי הייחוד, שיפעלו, שיהיו הצבא של הקדוש ברוך הוא בעולם. שהביאו את המוחין, בגלל שהם קיבלו את המוחין, ימשיכו את המוחין לרשעים. והצילו את הרשעים מן החטא. וגלו להם את האמת. זה המטרה של הצדיקים. תכלית הטוב להיטיב. זה לא בשבילך. לא, תכלית הצדיק הוא להצדיק. לא רוצה להגיד את הרשע, אבל להצדיק את החוטא. למצוא לו את הקו זכות, את הסנגוריה שלו. זה הצדיק האמיתי. אבן ישחי כותב בתורה לשמה, בהתחלה אומר שהסנגוריה גדולה מתלמוד תורה. אדם שאומר סנגוריה זה יותר גדול מאדם שלומד תורה. חשבנו שתלמוד תורה כנגד כולם. זה לא, סנגוריה אתה כבר אוחז באומנותו של קודשא בריך הוא. וקודשא בריך הוא באותו יום רוצה להצדיק אותנו. מה זה להצדיק אותנו? רוצה לרשום אותנו בספר הצדיקים, במיוחד העם הזה. ואנחנו צריכים להתפלל גם על אומות העולם. אנחנו רוצים להתפלל עליהם גם כן. מסכנים, מה עשו להיות יפני? מה עשה להיות צרפתי? להיות ישמעאלי? מה הוא עשה? הוא נולד מאמא. כזו או כזו. הוא חיה בשביל זה? הוא לא יודע, הוא חי בחי הבל. אבל אתה לא חי בחי הבל, אתה קיבלת את התורה, כן? אתה ראית אותי, אתה שמעת אותי. אתם נצבים כולכם היום, כן? אז אם כן, אתם צריכים לתקן את העולם, את כל הבריאה כולה, את כל יצורי קדם, בשביל מה יצורי קדם? לא, בגלל שאתם פה, הרמח"ל בתחילת מאמר החוכמה אומר שהרי אומות העולם לא יכולים להגיע לייחוד. ורק ישראל הם יכולים להגיע לייחוד. אבל על ידי ישראל אומות העולם גם כן יגיעו, לכן הוא על כן נקבל לך אדוני אלינו. לראות מהרה ותתוזר על כל יושבי תבל ארצך. וידע כל פעול כי אתה פעלתו. ואבין כל יצור. תמשיך את הדעת הזאת. זה חוכמה סתימה. צריך חוכמה סתימה בגלל שהחוכמה הזאת של הדעת התחתון זה הדרגה. הפעם לא תגיע. היום הלכנו ל-15 מיליארד שנה ועוד לא הגענו לקדוש ברוך הוא. האסטרופיזיקאים 15 מיליארד שנה חוקרים. 15 מיליארד הגיעו. ובסוף יש איזה קיר אחד של פלנק, וסגר אותם ונתקעו, ואי אפשר להמשיך כבר. אבל אתה לא, אתה הייתי בהר סיני. לא היה, אני חומה, אני המלכות. אני מחיה, אתה מחיה את כולם. לכן אתה צריך לתקן את אלו שלא היו בהר סיני. אתה זוכר את כל יצורי קדם, בשביל מה? כדי שעם ישראל יעשו את התיקון הזה. נסיים. בדעת תבונות, בסימן קוף כף חטא, הרמח"ל אומר שכל הנבראים כולם,
כל הנבראים, מי שמביט בעיניו, יראה שכל הנבראים כולם זה עניין אחד. בני פלאות. הכל הוא עניין אחד. לגלות את הכבוד שלו. כל מה שברא הוא, אינו ברא אלא לכבודו. אני קורא בקטע הגדול, שזה התבונה בקטן, תקראו את זה לזמן קצר כבר, אך מי שיעמיק, בהתחלה הוא אומר, מי שמסתכל יראה שהכל לא קשור, מה קשר בין פיל לנשר. היום כן יש אטום, האטום מחבר את כולם, כולם עובדים, כולם בנויים מאותו חומר. אותה מולקולה אפילו. אותו פרוטון, אותו נוטרון של ברזל או של מים זה אותו דבר. פעם לא ידעו את זה. אבל אתה עצור בפרוטון ובנטרון, יש משהו אחר. אומר רבנו, אך מי שיעמיק בחוכמה, ימצא, היות כל הנמצאות, כל מה שנמצא, מלאכים, כוכבים, הכל. כולם מתקשרים קשר גם הוא זה בזה. הכל כאחד, הכל עושה דבר אחד, שכולם צריכים להשלים העניין שאליו כיוונה החוכמה העליונה בבריאה. כולם צריכים להשלים. כולם באו כדי להשלים את הכוונה. הכוונה זה לא הבריאה. הכוונה זה לא העולם הזה. הכוונה שלא יתברך שמו, זה גילוי ייחודו. שיתגלה הייחוד, שיתגלה האחד. הנמצא היחיד. אנחנו לא נמצאים רק מכוח המציאות שלו. מכוח הרצון שלו. אז בכל זאת הנמצאים, הם באים כולם לגלות את העניין הזה במילים, שכולם צריכים, כל הנמצאים כולם צריכים להשלים העניין שאליו כיוונה חוכמה העליונה בבריאה, וכולם מתקבצים לתכלית אחת. ואומנם, מה זה התכלית הזה רבותיי? זה הכבוד. זה הכבוד. כולם צריכים להגיע, לבנות את הכבוד הזה. איך הוא נבנה? כאילו עכשיו אתה לוקח משהו, אתה מביא יהלומים, אתה מביא זה, אתה מביא זה. אתם, אף אחד לא יודע את הכיסא של שלום המלך, מה היה בו. אבל היו, אף אחד לא יודע כמה אנשים היו לו. אבל המטרה הייתה, זה לא התאווה. היה צריך לקבץ את כל הבחינות הקיימים בעולם, רק בכיסא שלו, היו כבר כל מה שנמצא, כל מה שנמצא בתמצית, של התמצית, זה היה הכיסא של הכבוד, של הקדוש ברוך הוא בעולם, שעשה שלמה. נמשיך, מהו התכלית הזה? ואולי צריך להבין עניין הכבוד הזה. הנה סיימנו רבותיי, זה. צריך להבין הכבוד הזה, בגלל שהכבוד הזה, זה מה שאנחנו צריכים לבנות. אנחנו צריכים לבנות את המלכות, לבנות את הכבוד על ידי כל הנבראים, לכן אנחנו מתפללים. באים לפניך כל יצורי קדם, בשביל מה? צריך להביא קופים, להביא כולם, למה? איפה אנחנו עומדים? האם אני קישרתי? הרי הגמרא בפרק הרואה, במסכת ברכות אומר, הרואה כושי, הרואה ענק, הרואה גמד, הרואה, צריך להגיד ברכה. צריך לברך על הים, למה? הדברים משונים או דברים שלא משונים, צריך לברך על הכל. אתה השם עשית. אתה השם רצית. זה לקשר את הכל אליו. אל הכבוד הזה, שהכל צריך. דוד המלך חשב שהעכביש, אין פה צורך. בשביל מה צריך עכביש? טוב, אתה תראה למה צריך עכביש. אבל הכל צריך, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא, ולכן ויבין כל יצור, כל פעול זה עשייה, כל יצור זה יצירה, כל השנשמה זה בריאה. ומלכותו בכל משלה, גם בקליפה, אומר הרמח"ל, מלכותו בכל משלה, גם בקליפה. זאת אומרת, שאתה צריך לתקן את הקליפה בראש השנה. לא רק את הרשעים, את הגויים, לא את הראשי ישראל, כן? זה ודאי, זה הראשונים. אבל אומות העולם גם כן. ולא רק אומות העולם. גם כן את הצומח, גם את החי, סליחה. וגם הצומח. וגם הדומם. בגלל שהכבוד הזה, הוא המחודש אצלו. כלומר,
מה חידש הקדוש ברוך הוא? לא חידש קופים, פילים, דובדבנים, לא. הוא חידש דבר אחד, שנקרא הכבוד, נקודה. בזוהר נקראת נקודה אחת, בתהיו, זה נקודה בחלל. הנקודה הזאת, ממנה הכל יצא. הכל הוא ביטוי, זה מה שאמר בהתחלה, חלקה בריאה, הם, מי שמסתכל עליהם, הם רבים, מפוזרים, מפורדים. לא מתקשרים אחד עם השני. לא, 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 אבל אם תתבונן, תראה שהכל צריך. האמת, גם אם תתבונן עוד כמה שנים, אנחנו לא נבין את זה. אבל אנחנו מאמינים שהכל הוא בעצם מתקבץ לכבוד הזה, שגם הוא חודש אצלו, זה הכבוד, הוא חידש את הכבוד. המלכות זה החידוש. למה? הבריאה זה לא חידוש. הבריאה היא תולד, היא לא, היא יש מיש. היא לא יש מאין. יש מן המלכות הזאת. אתם מבינים? כל ביה, כל בריאה, יצירה, עשייה, וגם הכל הוא תולדה של מלכות של אינסוף. המלכות הזאת היא הנקודה שממנה הכל, מהעליון, מהדק, דקה מן הדקה עד הגס של הגס. הכל מתקשר. לכן בראש השנה אנחנו צריכים להעמיד את הדברים, לסדר את הכל, כל המעשים. בוא ניקח כל שנה נראה, נעשה את הפרוטוקול עכשיו, נעשה דין וחשבון של העולם, לא דין וחשבון שלי. איפה? איפה אנחנו עומדים? סליחה. דהיינו, איפה אנחנו עומדים? איפה אנחנו עומדים? זה מה שעושים ראש השנה. איפה העולם עומד? וכבר רוצה לראות מי הם הצדיקים? מי אלו שממליכים את השם על הכל? אתה רצית, אתה עשית. הכל הוא ממך. כי ממך הכל. ומידיך נתנו לך. זאת אומרת שאדם שרואה בכל המעשים, אז הוא מקשר את כל מה שאפשר. למה? אני לא קשור לכל הדברים שנמצאים בעולם, אבל במה שאני קשור, אני צריך לחבר אותם אל האל, ולהמליך את האל, על כל מעשה, על כל מעשה ומעשה. ואז בצורה כזו, אז אני מקשר את הכל, כל מעשה, כל בניין שאני בונה, אפילו שיהיה מפעל. אותו מפעל גם כן לכבודו יתברך. אני לא מדבר על בית כנסת או בית מדרש, זה בדל צריך להיות, אבל יש גם בית מדרש שלא בשביל הקדוש ברוך הוא. זה בשביל למה עושים את זה? כמו שכתוב בזוהר. בשביל למה עושים את זה, לא בשבילו. ויש להפך, גם מפעל גשמי הוא לכבוד קודשה ברוך הוא. בשביל לעזור ולתמוך בעניים, לתת להם עבודה. לתת להם רווחה, לעזור להם. גם תיתן להם זמן להתפלל מנחה, גם כן, כן, אתה תעשוק אותם, כן. זאת אומרת שבכל דרכיך דעהו, בכל מעשיך, סיימנו. וכשנבין התואר הזה של הכבוד, האמת, רק אם נבין הכבוד, הכבוד זה המלכות. אני בעמוד 3, כן? נבין פקודת כל הנבראים האלה. אז נבין מה שאמר, איש איש ופקודתו, מעשה איש ופקודתו. הרי כל אדם קיבל פקודה להשלים את הכבוד. אני לא יודע מה הפקודה שלי, אבל אם אני אבין את הכבוד, ובזה שרים הוא מסביר יותר, יותר פשוט, הוא אומר, אנחנו משרתי הבית. אם אתה רואה את עצמך כמשרת, אתה משרת, אני משרת. לא חשוב, אני קצין, או אני רב, או, אני משרת. כולנו משרתי הבית, וכולנו צריכים לתקן את הבית. מי זה הבית? זה המלכות, זה הכבוד שלו. וגם אומות העולם, אם נבין את הכבוד, נבין את המערכת הזאת, אז נבין כל אחד איפה הוא עומד, מה התיקון שלי? נבין פקודת כל הנבראים האלה, בהשלמת הכבוד הזה, שכולם צריכים. אף אחד לא מבוטל. לא לוותר אפילו על גוי. גם הוא צריך, ולכן הרמח"ל, במאמר החוכמה הוא אומר, שעשו כולם אגודה אחת, שעתיד עם אומות העולם להיות כמו עם ישראל. אף אחד לא אומר דבר כזה.
אני לא ראיתי אף אחד שעובד כזה. שעתידים להיות במדרגה למעלה של ישראל, וישראל יהיו עוד מדרגה יותר למעלה. אפילו יותר מישראל, אומר הרמח"ל. זה קשה מאוד. אבל לא עכשיו, הם אנחנו רואים כמה רחוקים, וכמה שונאים אותנו. אבל יש חלק, יש יותר התעוררות בעולם, אבל אם אנחנו נבין שהכל צריך, והקדוש ברוך הוא לא מלך על מדינה קטנה, לא, מלך על כל העולם כולו, אבל המקור על ידי הצדיקים, כי כל עמך כולם צדיקים, שההדלקה של המנורה, זה לא הזין מלכין, זה עם ישראל, זה כנסת ישראל, שהיא מדליקה את האור הזה של הקדוש ברוך הוא. אתם ממליכים אותי, ואז על ידכם אני אתגלה, וכל העולם יתוקן. בגלל שכולם ידעו אותי, ואז לא ירצו, לא יראו ולא ישחיתו. לא יראו, בגלל שמלא הארץ דעה. צריך להכניס את הדעה הזאת. מה זה דעה, רב אלכסנדר? מה זה דעה? זה הקרומה של החוכמה סתימה, אומר הרמח"ל. זה לא הדעת, התחתו, לא, זה החוכמה הזאת, העילונה, שאתה מבין מיד, זה האור של יום הראשון. זה האור של יום הראשון. להמשיך חסדיך משמי מרומים. לאן? לארץ, לנובה. להמשיך את האור הזה על ידי בניך. בנים אתם למקום. אנחנו הבנים של אבל גם הם בנים, גם האומות הם בנים. לא בדיוק. הם ענפים. למה ישראל הוא של המחשבה תחילה? אבל הם באו בלית ברירה, הכוונה בגלל החטא של אדם הראשון. החטא של אדם הראשון עשה שהמין האנושי יתפרד. בא אברהם וגילה את המלך, את האדון היחיד. סיימנו? עכשיו, ואיך כולם מתקפצים אל תחית הזה, ואתה די לנו לדעת רק בגלל אחד הקדמה הזאת, שוודאי כל דברי הבריאה, כולם מתקשרים לזה. התכלית, הבריאה זה אמצעי, אבל יש תקלה בה, וקוץ בה. מה הקוץ בה? זה הנחש, זה המלכים קדמאים, זה הדעות הכוזבות, זה האוטונומיה. זה האגו, זה כל מה שאתם רוצים שמפריד. אבל יש דבר שאפשר לתקן, זה השופע, זה למעלה מהראש. זה השופע, זה הקול הזה שהוא מעורר את השופר הגדול. באו, ואז הוא באו העובדים, מארץ השובה נדחים מארץ מצרים. אל הר הקודש במהרה בימינו. זה המטרה של השופר הזה. השופר הזה הוא לא רק במתן תורה, ששם בני ישראל וכל שופר הולך וחזק מאוד, ואלוהים מדבר, ומושענו בקול. אבל זה כל שופר, גם אחרית הימים גם כן, זה כל שופר. ואנחנו כל שנה, אנחנו חיים את אחרית הימים. דיינו, הסוף של הבלבול, הסוף של הדעות הכוזבות, הסוף של הבלבולים. איך? מקדישים רק יום אחד, יום אריכתא. יום אחד תקדיש אותו עם הקדוש ברוך הוא. וכל השנה תהיה עם הראש הזה, תהיה עם החוכמה הזאת, הסתימה. היא כבר לא תהיה סתימה, היא תשפך. היא הדעה להמשיך את החסד הזה, את המתנה הזאת. משמי מרומים, ממקום הכי גבוה שיכול להיות. אבל למה? מה המטרה? לא בקשה לך טוב וילה או משהו אחר, לא. כדי שיתגדל שמו בעולם. יתגדל שמו בעולם. וידעו כולם אותך. וידע כל פעול כי אתה פעלתו. זה המטרה של המשכה הזאת. בראש השנה מקבלים את המוחים החדשים. זה התחדשות המציאות. מקבלים מוחים ממקור הכי גבוה. לא לפספס את המקור הזה. שנהיה לראש. שנהיה בראש הזה. לא לראש, לא אכפת לנו לראש של מי ראש. הוא הראש. לא, עם הראש שלך אנחנו רוצים להיות. להיות עם הראש הזה. בשום מקום אחר. לכן,
כל הנבראים כולם מתאחדים, כולם צריכים. ואם אני אומר שכולם צריכים, אז בעצם אני מאמין שהוא בעצם הוא רוצה אותם. וכולם יש להם תפקיד בגילוי הכבוד. אבל צריך קודם כל לבנות את הראש. מי זה הראש? זה הצדיקים. עמך כולם צדיקים. אז המטרה לדון אותנו, זה לא בשביל לדון אותנו, זה רק בשביל לרשום מה שאפשר, למנות מה שאפשר, לקבס מה שאפשר מהיהודים, אפילו שעשו קצת מעשים טובים, לקבל אותם, לקבל אותם, לקבל אותם בזכות השופר הזה, בזכות שמקבלים אותך היום כמלך. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לבית, בזכות השם מלך הזה, שאתה מלך, שאומרים שאתה תמלוך עלינו במהרה, בזכות זה תקבל אותם. וזה מספיק. זו התשובה שהיא אוטומטית, תשובה סיגולית כזאת. תשובה שמיד אתה נכתב בספר שהוא המלכות, בספר החיים, בחיים הנצחיים. שהמלכות היא נמצאת עם הנצח, שהמלכות היא לא מלכות של הזמן, של העיתים של לבנה, של עת לחיות ועת למות, לא, זה לא חשוב. גם אם אדם ימות בעולם הזה, אם הוא יכול לבצע צדיקים, הוא ממשיך לחיות עם הקר ברוך הוא, גם אחרי מיטתו ממשיך לחיות איתו. זה מה שאנחנו רוצים, לחיות תמיד איתך, כאן או שם, מה זה חשוב? לא לפחד מהמוות. המוות הוא קובע, התברך שמו, איך שהוא רוצה ומתי שהוא רוצה. ולכן בעצם התיקון הוא הכי גדול, לתקן עלילות בני אדם. לתקן, לפני שנגיד אין נורא עלילה בראש השנה, העלילות שלנו. כלומר, אתה עשית? אתה מצאת את האישה הזאת? אתה הרווחת? אתה נתת צדקה? איזה טיפש, אני נתתי לך כסף כדי שתן צדקה לפלוני. אתה אומר שנתת? מי נותן? אתה ריפית? מי מרפא? כל אחד במדרגה שלו צריך לבטל, לבטל את הנחש הזה שבתוכנו, את האגו הזה, זה נקרא מלכין קדמיין. לבטל את המלכין קדמיין שבתוכנו, שאנחנו רוצים להיות אני עשיתי. לא. אתה עשית, אתה רצית, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו. ברוך אתה לעולם, אמן ואמן.